一到八节。Bereshit bara Elohim et hashamayim ve et haaretz。והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב.ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. ויאמר אלוהים,יהי רתיע בתור המים, והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרתיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרתיע ובין המים אשר מעל לרתיע, ויהי כן.ויקרא אלוהים לרתיע שמיים, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שני.